אז שלום כולם, אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו היום. אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, ואיתי היום נמצא המורה שלי, מיכאל אופק. מיכאל אופק, למרות שאני אסטרולוג התפתחותי, מיכאל אופק הוא מומחה לאסטרולוגיה עתיקה, הוא מוסמך של ארגון האסטרולוגי NCGR, והוא מתמחה גם כן בעצם באחייה של טכניקות עתיקות שנשכחו עם מרוצת השנים, ובסינתזה שלהם עם אסטרולוגיה מודרנית. כשאני רוצה ללמוד טכניקות עתיקות ועל המסורת של האסטרולוגיה בת אלפי השנים, אני הולך למיכאל. אז מיכאל, תודה שהסכמת להצטרף אלינו למסר האסטרולוגי השבועי, או אליי יותר נכון. תודה שהזמנת אותי. בכיף גדול ובכבוד גדול, ומיכאל בעצם בא לחלוק קצת מחוכמתו הרבה, יש לומר, ובמובן הזה אני מציע לכולכם להקשיב למיכאל, לערוצים שלו, לסדנאות שהוא עושה בארץ וברחבי העולם, וכמובן, תאמינו לי שאם אני לומד ממנו, אז יש לו המון מה ללמד, המון המון, והוא אוצר לקהילה האסטרולוגית. אז רציתי שהוא, אני כבר מנדנד למיכאל המון המון זמן שיבוא להצטרף ככה ולדבר גם בסרטון, והוא הועיל בשבוע המאוד מיוחד הזה של הצמידות בין שבתאי לבין מאדים, ואנחנו נתרכז בה, אבל נדבר ככה על כל השבוע הזה, מיכאל. שבוע שמתחיל בירח כחול, ב-31 לחודש, ביום שבת, ירח מלא במוזניים, שגם עומד במרובה לאותו מרס שבתאי, ובמולות למרקורי שנמצא בנסיגה. מה יש לך להגיד על, על, על השבוע הזה, על האירועים האלה ובכלל? טוב, יש לי הרבה מה להגיד על כל דקות באירועים האלה, אבל הייתי רוצה להתרכז בעיקר באירוע הגדול של השבוע, שזה הצמידות של מאדים שבתאי ומזל גדי. אז אתה רוצה שנדבר קצת על הימים שלפני, ואז... כן, אני אומר בוא נתחיל ככה עם הירח המלא. אם יש לך איזה כמה מילים להגיד בעצם על, על מה זה מסמל בשבילך הירח במוזניים, מלא במוזניים קודם כל, מה התמות שהוא מדבר עליו, מה אנחנו צריכים לשים יותר לב בזמן הזה. אולי אפילו תתחיל מה זה מבחינתך ירח מלא, והכי בייסיק. זה מאוד מאתגר לנסות לצמצם את זה לכמה מילים. בדיוק עכשיו עשיתי את חלק ראשון בסדנה על הירח, אז דיברנו הרבה מאוד על הפאזות. אז אני אגיד משהו מאוד כללי לגבי הירח המלא והמחזור הירחי. ההקבלה הכי פשוטה, הכי זמינה אולי, של המחזור הירחי, זה הקבלה לחיי אדם. וזו ההקבלה שהעתיקים עשו, בבבלים, ואפילו... כן, במצרים העתיקה ובמקומות אחרים בעולם. המפגש בין השמש לירח זה קצת שקול להפריה של כן, העיקרון היוצר של השמש עם העיקרון המכיל כן, נקרא לזה העיקרון של הירח נחשב באסטרולוגיה העתיקה כלוקח את הצורה של הדברים שאיתה הוא נפגש ונותן להם גוף. ובגלל שהירח נחשב מבסס את התנועה הביולוגית על כדור הארץ, או אפילו את היסודות, ארבעת היסודות בקוסמולוגיה העתיקה, אז התפקיד שלו בהולדה והבאה, נקרא לזה לחיים, וגדילה והתרחבות לתוך החיים, ואז כמובן ההתרוקנות והחזרה למקור שממנו הגיע, זה קצת הארכיטיפ הכי מובהק למחסור חיים. אז שהירח נפתח בשלב של השער שלו, הוא נחשב ממש אנלוגי ללידה עצמה, ואז שלבי ההתפתחות, מילדות ועד בגרות,
אז בהקשר הזה הירח המלא הוא שיא החיים. הוא השלב שבו אנחנו הכי מעורבים בתוך החוויה הארצית. אנחנו לובשים את הגוף בצורה הכי, נקרא לזה, מובהקת. והרעיון הזה משתקף בעובדה שמצד אחד הירח משקף את כל האור של השמש, מצד שני הוא המקום הכי רחוק ממנו, בצד השני של כדור הארץ. אז זה כאילו החוויה הארצית היא בו זמנית משקפת את מלוא ביטוי כוח החיים, אבל היא רחוקה מהמקור, בעצם העובדה שהיא יותר פרטנית, יותר אינדיבידואלית, בזמן שהמקור מייצג משהו יותר אוניברסלי ויותר מופשט. אז הירח מלא הנוכחי הוא הירח מלא מאוד מעניין, כי זה בעצם הירח המלא הראשון של השנה האסטרולוגית, והיה לו חשיבות מאוד גדולה בהרבה מסורות ודתות, ולא סתם שאנחנו חוגגים את פסח בזמן הזה. וכאילו השיא של הירידה של כוחות האביב לארץ, כן, to embody, לקבל גוף בעולם, לקבל גוף בחיינו. אבל כמובן שתמיד בירח מלא יש גם, יש שתי צדדים למטבע, כן? יש כיתוב מאוד גדול של אנרגיות, וגם תחושה קצת של היפרדות מהמקור, כן? אנחנו כל כך בתוך החיים שאנחנו שוכחים לפעמים מאיפה באנו, כן? אנחנו לכודים במאיה, כן. בלשון כן, של רעיונות הבודיסטיים. אז ספציפית בהקשר של ציר תלם אוזניים, יש דגש מאוד חזק כמובן על הציר של הנייתה, זה לא צריך הרבה פרשנות מסורתית בשביל לגשת לחיטיפ הזה. אז יש דגש מאוד מאוד משמעותי על היכולת שלנו ליצור איזושהי פשרה הרמונית ביחסים עם הדיאלוג הבין אישי שלנו, עם הזולת, עם הזוגיות, עם המשפחה, כן, ברור שצריך הרבה סבלנות למשפחה וסדר פסח. כן. אבל באמת זה ירח שכן שואף לגישור בין הכתבים האלה, כן שואף להרמוניה, כן שואף לשיח, כן שואף למצוא את האמצע. והייתי אומר שבאמת ברמה הכי פשוטה, המילת מפתח שלנו היא סוג של מציאה של איזון בין העני ואתה, איזון העני לעולם, וגם בין הניצוץ של הרעיון שמשקף את חיי, רעיון גם במובן האידאה, הניצוץ של התלה, של האינדיבידואליות שלי, ברמה המופשטת שלו, והביטוי היותר ארצי שלו, בהתחשבות באחרים בעולם, בהתחשבות ב... יפה. נקרא לזה, בקולקטיב. שום רעיון לא פועל בוואקום, כן. הכל צריך שיתוף פעולה, הכל צריך איזושהי התכתבות עם המציאות שבה אתה נמצא ועם הנסיבות, וזה אולי קצת האתגר הרעיוני שנמצא מאחורי השטח, בירח המלא הזה. יפה. אתה רואה? ידעתי שצריך... צריך למצוא צריך את המידע הזה החוצה, כי אני בטוח שכולם מאוד אהבו את ההסבר שלך עכשיו. ואני ככה באמת רוצה להגיד שקודם כל אני מסכים עם כל מה שאתה אמרת, בטח שזה ירח שמדבר על היחסים של אני והאחר. והצמידות הזאת שעומד במרובה אליו, מרקורי שעומד מולו בנסיגה, עוד פעם מעלה את הנושאים שאתה כבר דיברת עליהם, אחד של תקשורת, איך אנחנו מתנהלים אל מול אחרים בסביבה הקרובה שלנו, ו... אולי זה זמן שיכולים להיות בו יותר מקרים של חוסר תקשורת, של חוסר הבנה, וצריך ללמוד לזקק או לדייק את התקשורת יותר בזמן הזה. וגם כמובן להיות יותר מודעים באמת לאיך הרצונות שלי, המאהבים שלי והמעשים שלי משפיעים. משפיעים על הקולקטיב, משפיעים על השאר, איך הם נשפטים גם כן. אני מדבר כמובן על, על הצמידות של מרס ושבתאי שעומד במרובה לירח הזה. ו... ומאמתת אותנו כן, עם הנושאים האלה. כן, בהחלט התמונה הפרטנית היא הרבה יותר מורכבת מרק לדבר על הירח מלא הזה בנפרד. כן.
בהחלט התמונה מורכבת יותר, ויכול להיות הקצנה של אי אלו מאבקים בין אישיים גם, וחוסר הבנה וחוסר קושי כמובן בהקשר התקשורתי, מרקורי צמוד לשמש בזמן הזה, בנסיגה. כן, בהחלט יכול להיות פער מאוד מובהק בין הרצוי למצוי, אנחנו מדברים על ארכיטיפים מופשטים כאלה של הרמוניה ופשרה, הרמוניה ופשרה צריכה לעשות איפה שאין הרמוניה ופשרה, ויכול להיות שגם החוסר של זה יודגש בתקופה הזו, ואני לא מרגיש שזה ימים שנוח מאוד בכיסא. ממש לא. יש הרבה קוצים בקיסא, ויש הרבה צורך אולי דווקא להדגיש את האינדיבידואליות שלך מול האחר, את הצרכים שלך מול האחר. איך אתה רואה את זה במפה, בכל הכוכבים שנכנסו לטלה בזמן האחרון? כן, כן, אני רואה את זה בטלה, אני גם רואה את זה בעובדה שמאדים שליט מזל טלה, נמצא במזל גדי, במרובע על השמש, אפשר, כשנדבר על הצמידות, אז אולי אני ארחיב על זה קצת יותר. מעולה. אבל כן יש אנרגיה מאוד מאוד חזקה של הגשמה עצמית, אישית, במידה מסוימת, על חשבון הפשרה של הקשר, על חשבון קצת של כמה אני מוכן לעשות למען האחר, וכמה אני לוקח את המושכות ומכוון את חיי למטרה, לצרכים של האגו, אם זה לא במובן השלילי של האגו. כן, במובן היותר מאוזן של הדברים. כן. יפה, אז באמת אנחנו מגיעים ליום ראשון, הראשון לחודש, הראשון לאפריל, ומרקורי יהיה בצמידות אל השמש, מה שנקרא קזימי, על ידי העתיקים, צמידות תחתונה, כלומר הוא יהיה יותר קרוב לכדור הארץ. מה אתה אומר על קזימי בכלל, על אותו יום? יש לי הרבה מאוד מה להגיד, זה מאוד מאתגר. באופן כללי, מי שלא מכיר קזימי, מה היית אומר לו? כן. תראה, כל דבר כזה, יש לו הרבה מאוד רבדים ועומקים. קודם כל, קזימי, זה זמן שהעתיקים ראו אותו כאילו הכוכב מקבל את כס המלכות ליום אחד. הוא נכנס לעין השמש, סימבולית, כן? כי אסטרונומית, מאוד נדיר שהוא ממש עובר על פני השמש, על אף שזה גם קורה, קורה עם ונוס מדי פעם, עם מרקורי. אבל בזמן הזה, האנרגיה שלו מאוד מאוד מתחזקת, היא מקבלת את ההדף הסולארי מאוד חזק, ויש משהו, אני רואה את זה קצת ברמה אפילו הפילוסופית, יש גישה לעקרונות המופשטים ביותר של הכוכב, זאת אומרת, לרעיונות המהותיים שהוא מייצג, ולא רק ההיבטים הספציפיים היומיומיים שלו. כן. זאת אומרת, יש גישה לממדים רעיוניים גבוהים בהקשר של מרקורי, והייתי אומר שמבחינה הזו, זו הזדמנות מאוד טובה לצלול פנימה ולהוציא רעיונות חדשים, לדוג רעיונות חדשים. כן. בדרך כלל זה גם קורה באיזושהי צורה, לא תמיד אפילו מודעת, אבל מתעורר איזשהו זרע או גרעין של רעיון, שאחר כך שמרקורי יוצא מקרני השמש, אנחנו מתחילים לראות אותו יותר בבהירות, ולפעול לפי, אם הוא מצליח להתמיד את משך הזמן הזה. אבל הקזימי של מרקורי מראה קודם כל באמת על זה שאנחנו בדיוק באמצע הנסיגה, וכמו שאמרת, מרקורי הכי קרוב לכדור הארץ, ובגלל שהוא לא נראה, זאת אומרת, שהוא ממש מוטבע בתוך קרני השמש, אז כמו שאמרתי, יש לו איזשהו ייצוג של להיכנס קצת לעולם התחתון, הפנימי, הפסיכולוגי. זה זמן, עבורי, זה בדרך כלל זמן של הרהורים עמוקים עם תובנות מאוד גדולות, בתהליך הלימוד האישי שלי. אז אני ממליץ לקחת את זה לשם במודע ולנסות, אם יש שאלות שמטרידות ודברים שאנחנו צריכים בהירות לגביהם, רעיונות שאנחנו רוצים לפתח,
זה זמן מאוד טוב להיכנס פנימה ולעשות את המדיטציה הזו, ולגשת לעקרונות האלה. מעולה, אין לי שום דבר מה להוסיף על זה, אני חושב שאמרת את זה בצורה נפלאה. באותו יום, רק שתדעו שהירח יהיה גם במרובה לפלוטו בבוקר, אז קצת לשים לב לא להיות דרמטי מדי, להיות טיפה יותר מחושבים, וגם בערב קצת אורך רוח ילך דרך ארוכה מה שנקרא, כי הירח יעמוד אל מול אורנוס, אנחנו יכולים להיות קצת קצרים מדי, לא מספיק סבלניים, וגם להתמודד עם אנשים שאולי הם לא סבלניים או אחרים או שונים מאיתנו בזירה הציבורית. יום שני, השני לחודש, יש לנו את הצמידות המדויקת בין מרס ושבתאי, הירח גם יעמוד במשושה לאותה צמידות באותו יום, אז בוא נדבר על הצמידות הזאת. מה, זה לא סתם צמידות, כן. של שבתאי מאדים, אתה כבר אמרת לי. כן, כן, בהחלט. הצמידות הזו היא נחשבת מאוד מיוחדת, ויש עליה כמה הזכורים במסורת, מכיוון שלמאדים ולשבתאי יש יחסים מאוד מסוימים מזל גדי. עבור שבתאי זה המזל, הבית השמימי שלו, כן? זה המזל שלו. כוכב במזל של עצמו, העתיקים אומרים שהוא נותן את מה שהוא מבטיח. במילים יותר פשוטות, הוא מחובר למשאבים שלו, הוא עובד במגרש הפרטי שלו, והוא יודע להשתמש בחומר גלם שבו הוא נמצא, ולכן בדרך כלל התוצאות של הביטוי שלו הן חיוביות, זאת אומרת, זה מיישר את הכוח שלו ויוצר איזושהי עקביות של ביטוי. אז שבתאי בגדי נחשב במזל שלו, שזה מאוד מחזק את האותנטיות שלו ואת הביטוי הטהור שלו, נקרא לזה. ומאדים בגדי נחשב במזל ההתעלות שלו, שזה בפועל קטגוריה שאומרת שיש מזלות שהם לא הבית של המזל, אבל שהם יכולים מאוד לחדד ולאזן היבטים מסוימים של הכוכב, כך שהוא יפעל לפעמים אפילו יותר טוב מהמזל שלו, או עם איזה הדף חיובי ותמיכה. אז במקרה הזה יש לנו גם את שבתאי וגם את מאדים, במזלות זה מכונה, כן, essential dignity, כבוד מהותי או אצילות מהותית, וזה משנה את כל התמונה מבחינתנו. מה שאתה בעצם אומר לנו, אומרת, שהצמידות הזאת, שהיא בדרך כלל צמידות שהיא מאוד זיפט, מקבלת אספקטים שהם הרבה יותר חיוביים בסופו של דבר. כן, כן. אני באמת, על אף שאני קצת מדבר בשם המסורת, אני בדרך כלל הגישה שלי שלכל צירוף הוא טוב לדברים מסוימים, אין כזה דבר שמשהו, כן. רק זיפט, אבל בהחלט, מאדים ושבתאי ידועים לשמצה, כקשורים כמובן להרבה מאוד היבטים של סבל וקושי בחיי האדם, והצמידות שלהם היא לא קלה, והמון פעמים שמה אותנו במצבים מאוד קשים בחיים, אבל במקרה הזה יש פוטנציאל סופר חיובי ששווה ששווה להסתנחרן אליו, ששווה לנצל אותו. להתיישר איתו. ברור שתמיד שהשתיים נפגשים, יש גם פוטנציאל של קושי, אבל גם הקושי פה יכול להיות אתגרי בנייה חיוביים שכאלה. זאת אומרת, יש המון המון כוח בצמידות הזו, והיא מאוד נדירה, כן? היא קורית פעם ב-30 שנה. כן. ברשותך אני אגיד כמה דברים, אני לא יודע באמת אם אנחנו חוצים פה יותר מדי את הזמן, אבל אני אגיד כמה דברים שהם טיפה טכניים, אבל הם יעזרו לנו לפלס את הדרך לרזולוציה היותר עדינה של הדבר הזה, של הצמידות הזו. אז אמרנו ששבתאי המזל שלו מאדים בהתעלות שלו, השתיים הם כרגע באזור של המרובה מימין לשמש, זה נקרא. זאת אומרת, הם זורחים לפני השמש, הם עדיין נחשבים כוכבי בוקר, על אף שהם 90 מעלות מהשמש. אבל מה שמעניין בשלב הזה של ה-90 מעלות,
זה שהם נמצאים בדיוק ברום השמיים שהשמש זורחת. וזה נותן לנו איזושהי עדות לפעילות ואמביציה מאוד מאוד חזקה ביציאה אל העולם, בדחף להישגים, בהקשרים של קריירה ויכולת בנייה ועשייה. במקרה הזה גם השמש בהתעלות, כאמור, נשלטת על ידי מאדים בדידים, אז יש לנו גם, הוא נקרא קבלה, יש לנו גם איזושהי חפיפה בין האג'נדה של השמש לאג'נדה של מאדים, והשמש בתלה היא גם מאוד מאוד חזקה, היא בהתעלות. זאת אומרת, שיש לנו תמונת שמיים מאוד מאוד מעצימה לפעולות של, כן, כוח של עשייה, לפלס את הדרך למטרה שלנו, אם תרצה בחיים, ויכול להיות שאם אני לוקח עכשיו צעד אחורה, אז זה גם קצת הקושי או הפער שיכול להתבטא בירח המלא, כי האנרגיות, נקרא לזה, הדחפים האישיים לעשייה והגשמה אישית והישגים, יכולים להיות בקונטרה לצורך השיתופי והבין אישי שיש במוזניים. קצת נותן לנו גם רקע למאבקים או לקונפליקטים שיכולים להיות בזמן הירח המלא. יפה. עוד דבר חשוב, טוב, אולי זה ייקח אותנו קצת יותר מדי לטכני, אבל מאדים בתקופה הזו נחשב מחוץ לגבולות, זה נקרא. נכון. או מחוץ לתחום. והגבולות פה, הכוונה לגבולות שהשמש מגיעה אליהם. זאת אומרת, בפועל, מחוץ לגבולות זה זמן שכוכב עובר את הגובה המקסימלי שהשמש מגיעה אליו בשמיים. כן, כמו בשיא הקיץ, או בתחילת הקיץ. וזה יכול עוד להוסיף עוד דלק לתחושה הזו של למתוח את הגבולות, לטפס לגובה, או להשתחרר מהגבולות. כמובן שזה יכול להיות גם בביטוי שלילי של מרד, וכן, שחרור רסן, ו... יש לזה צדדים חיוביים, פחות חיוביים. כן. אבל אני חושב שעצם העובדה שמאדים הוא גם השליט של המזל של השמש, מראה שבסך הכל הוא משרת את האג'נדה של ביטוי הרצון והשאיפות לגדילה, הצמיחה והעשייה בעולם. זה קצת מילות המפתח בעצם של מאדים בגדי באופן כללי. יפה. מאדים אז אם אני ככה מפשט ומסכם... סליחה, לא שמעתי? שמה? אמרתי, אם אני ככה מפשט ומסכם את מה שאמרת, אז זה כן זמן שחשוב להתמודד איתו מול הקושי, או להתמודד איתו מול התכתיבים של המציאות, ולנסות כן לקחת קדימה וכן לגדול וכן להתגבר על הקשיים היומיומיים שאנחנו יכולים להתקל בהם כרגע. תמיד בצמידות הזאת יש לנו הרגשה לפעמים שאנחנו רוצים ללדת משהו, אבל הוא עדיין לא בשל לחלוטין. עדיין לא מתקבל לחלוטין על ידי, על ידי המציאות, על ידי הסביבה. אז צריך גם להיות מוכנים לזה. אבל בהחלט, אם אנחנו פועלים ברמה אחראית וברמה אסטרטגית, זה יכול להיות זמן מצוין. לעומת זאת, אם אנחנו נותנים לאלימות, ליצרים, לאימפולסיביות, לשלוט בכיפה, זה זמן שאנחנו יכולים אולי להישפט על ידי הסביבה יותר מתמיד. אם אתה היית היום באחת הממשלות בעולם, מה היית אומר על הזמן הזה עבורך כאיש ממשל? אני לא יודע, אני לא מקנה כל כך. כאילו, זה נראה לי די זמן של שפיטה עבור מערכות שלטוניות בעולם כרגע. כן, בהחלט יש את הפן הזה, בהחלט יש את הפן הזה של לעצור ולבחון דברים. זאת אומרת, ופה קצת באמת הפוטנציאל היותר בעייתי של הצמידות הזו. כי מאדים בא בכל הכוח, ואז הוא, כן, הוא צריך להתמודד עם שבתאי, שהוא קצת כמו הרס"ר בצבא, שבא ובודק אם הוא עשה את הדברים נכון, ואם לא הוא שולח אותו שוב לעשות שוב. כן. ומאדים הוא לא מייצג מרכיב מאוד סבלני בנפש האנושית. כן. אבל דווקא בגדי, זה בדיוק, אני חושב, הגורם המאזן בגדי עבור שבתאי. יש לו יכול להתעלות. מאפשר לו קצת יותר התמדה. להתעלות מעל הטבע שלו. כן, שהוא פתאום חושב לטווח הארוך, הוא פתאום
מתמיד בעשייה שלו ולא רק מתחיל דברים, יש לו קצת יותר כוח סבל ומשמעת עצמי, זה כוח עשייה מאוד גדול, כן. כן? מפות של אנשים מעדים בגדי זה אנשים שהם כל הזמן עושים, כן. כל הזמן בפרויקטים. אז אני חושב שכמובן שיש את הצדדים היותר חיוביים ופחות חיוביים. ויש לי משהו להגיד קצת לגבי מאדים שאולי לא הרבה יודעים, או לא הרבה חשבו על זה ככה. בעולם העתיק יש את התורה של הסגולות, the virtues, סגולה של סבלנות וסגולה של temperance, זאת אומרת איזשהו איזון בחיים, אבל המילה לסגולה, והמילה לסגולה אולי הגבוהה ביותר, שזה הסגולה של המצוינות, נקרא לזה, ה-excellence, מגיעה מהמילה של השם של מאדים. ביוונית זה ארטה, זה מגיע מ-ארס. מעניין החפיפה הזו, כי מאדים אני חושב שהוא קשור בדחף למצוינות בנפש האדם. זאת אומרת, זה איזשהו דחף הירואי להיות על אדם, להיות יותר. כן, כמו אתלטים וספורטאים. כן. האולימפיאדה ביוון הייתה ביטוי של זה. זה היה רצון להתקרב לאלים, זה לא התחיל מסתם תחרות ספורטיבית. כן. זה כאילו להיות על אדם, לתח כן. כוחות ואומץ ותעוזה. אז אני חושב שזה קצת מה שמאדים שהוא פועל נכון עושה, אם הוא, במיוחד אם הוא במזל גדי, כן. יש לו יותר בגרות ואחריות. יש לו יותר יכולת הדרגתית, וזה זמן מאוד מאוד טוב באמת לשאוף למצוינות של עצמי, ולראות עם מה אני צריך להתמודד בפועל בעולם, כדי לגרום לזה לקרות, לא לראות בזה מכשול שגורם לי לוותר. זאת אומרת, זה כן זמן לדחוף את הסלע הזה של שבתאי עד לקצה של ההר. יפה. יפה. מיכאל, היה עוד דקות שרצית להסביר על הצמידות הזאת? כן, אני רוצה לנסות לנסח משהו מאוד בסיסי מהמסורת שיכול לעזור קצת, אולי קצת יותר להתחבר לעקרונות הפעילים של מאדים בגדי, סליחה, של מאדים ושבתאי. במסורת לכל כוכב היה תכונות פיזיקליות, כן? הוא היה יכול להיות מייצר לחות, חום, יובש וכדומה. שבתאי נחשב קר ומאוד מאוד יבש, ומאדים נחשב חם ומאוד יבש. עכשיו, אז במידה מסוימת מה שקורה מהשילוב בין השתיים זה שהיובש מאוד מוקצן. זה גם תקופה כזו באמת, אנחנו מרגישים את היובש באוויר. אבל היובש מבחינה עקרונית קשור בהבחנות חדות, בקווי מתאר ברורים. זאת אומרת שיש קו יבש בין דבר לדבר. כן? כן. הרטיבות, הטבע שלה זה ליצור, לטשטש הפרדות ולגרום לדברים להתמזג. עכשיו, אז אחד הדברים שאפשר להגיד מהעלייה המוקצנת הזו ביובש, זה שיש נטייה להבחנות חדות יותר, להפרדה ברורה יותר, לתחימה ברורה יותר, וכל הדברים האלה בשפה קצת יותר עממית, קשורה ביכולת שלנו להכריע, קשורה ביכולת שלנו לראות בבהירות את המטרה. כן. זאת אומרת, יש קצת משהו במשחק המילים של מילות המפתח פה, שיכול לדבר על פעילות מפרידה, או מבדילה או תוחמת, אבל בפועל מה שזה אומר זה שזה הקביעת של מטרות ברורות, כן? ואסטרטגיית פעולה שהיא יישומית, שהיא מציאותית, שהיא כמעט לא משתמעת לשתי פנים. זאת אומרת, זה איזשהו מיקוד מאוד מאוד, עם רזולוציה מאוד גבוהה, להבדיל מחוסר מיקוד או טשטוש של הדימוי שאליו אנחנו שואפים. כן. אז יש עכשיו בעצם פוטנציאל מאוד טוב, נקרא לזה, לחדד את הדימוי שאליו אני שואף, לראות את הדרך לשם בצורה יותר בהירה, ולעשות את הפעולות הדרושות. כמובן
כמו שאמרנו, שבתאי גם יכול להיות, או הצמידות הזו יכולה להיות מאוד מאתגרת, אבל כאמור, הדימוי שעולה לי לזה, זה קצת כמו השחזה של סכין. מאדים הוא הסכין, ושבתאי זה האבן צור שמחדדת אותו. אז היא יכולה גם להעיט אותו לפעמים, היא יכולה לפעמים, כן, ליצור חסימה או החלשה, אבל החסימה הזו יכולה לבטא איזשהו אתגר שברגע שאנחנו מתמודדים איתו, אז אנחנו מחדדים את הסכין שלנו, מחדדים את היכולת שלנו לראות את המטרה, להיות יסודיים יותר, פרקטיים יותר, בוגרים יותר, אחראים יותר, אסטרטגיים יותר, כן. בהחלט. אז מבחינה הזו זה יכול להיות חיזוק מאוד מובהק של הלחישות שלי, כן. אם אני לא מיד מתייאש מהמכשול שנקרא לבנתי. נקודה סופר חשובה, נקודה סופר חשובה, ותודה שהתעקשת לעמוד עליה. מהדברים שלך אני גם יכול לקחת ולהמשיך שההכרעה, יכולת ההכרעה שלנו שמתגברת גם יכולה להגביר לפעמים באופן קיצוני את השפיטה שלנו. אנחנו צריכים קצת להיזהר, לא להיות שופטים קרים מדי, אכזריים מדי בזמן הזה, או, נכון. או מירי חימה. נכון. זה גם זמן שאנחנו יכולים נכון. להישפט על המעשים והיצרים שלנו. הן באופן אישי והן באופן, אמרנו מערכות שלטון, אמרנו אנשים בעמדות שררה, גם כאלה דברים כן. יכולים להגיע עכשיו. אבל בסך הכל, כן, התהליך הזה הוא חיובי, הוא לטובה. אף שהשפיטה פה נקודה חשובה, כי לעשות הכרעה או בחירה חותכת, ברורה, מחייבת אותנו לקחת צד. כן. ולא, כן, להיות על הגדר. אין אמביוולנטיות יותר. שמה? אין אמביוולנטיות יותר. כן. זאת אומרת, יש פה דחף לבחור, יש פה דחף לעשות. אז המילה שיפוט היא איכשהו יכולה להיכנס למערך הזה, אבל, אבל יכול להיות גם שיפוט שבאמת המציאות מחייבת שתבחר בין א' לב', אתה לא יכול יותר להיות... לרקוד על שתי חתונות. כן. בין החתונות. כן. מגניב. מגניב. אז יום שלישי בלילה, בערב, בלילה, יש לנו ירח בעקרב על יופיטר. יש איזשהו משהו שאתה רוצה למסור למאזינים או לצופים לגבי יום שלישי בלילה, הצמידות הזאת של ירח והקרב עם יופיטר? תראה, הירח נחשב מתרגם את האור של הכוכבים, זאת אומרת, נותן איזושהי גישה יותר ישירה לארץ של הסגולות של הכוכב שאיתו הוא בא במגע. אז מן הסתם שהוא בא במגע עם יופיטר, הוא נותן לנו איזושהי גישה לדברים שהוא מייצג. אבל כמובן שצריך להתחשב פה גם במזל שזה קורה, שזה במסורת נחשב מזל פחות נוח לירח להיות פה. כן. הוא נחשב בנפילה במזל הזה. זאת אומרת שמשהו בספונטניות ובזרימה, אפילו אם נרצה הרגשית שהירח מייצג, לא עובדת בצורה הרמונית בהקרב. יש קצת יותר נטייה למאבקים ולקושי, אבל יופיטר שם מייצג איזשהו נקודת אור שמאוד יכולה לעורר ריפוי של מטענים רגשיים, מודחקים, כעסים, מאבקים ודברים כאלה. אז זה יכול להיות זמן מאוד טוב באמת לנסות ולהתמקד בריפוי של פצעים רגשיים למשל. מעולה. ובכלל לקבל תובנות לגבי נושאים רגשיים, נושאים פנימיים, אולי דברים שאנחנו נאבקים איתם, אולי משהו שאנחנו ככה מתברברים איתו הרבה זמן, והיופיטר הזה יכול, אותו ערב יכול באמת לעזור לנו לראות את האור ולדחוף את עצמנו אל מעבר לגבולות המוכרים שלנו, להבין איזשהו משהו, אולי פילוסופיה לעולם, או להרחיב את דעתנו, את אופקנו באיזושהי צורה, להכניס יד החדש שמשנה ועושה לנו טרנספורמציה אישית. כן. מגניב. יום רביעי, הרביעי לחודש, מרקורי בנסיגה שוב יעמוד במרובה אל החברים מרס שבתאי, כפי שהיה לנו לפני שנכנס לנסיגה, רק מקשה את כל ענייני התקשורת עוד יותר,
מה אתה אומר על השבוע הזה מבחינה תקשורתית, מילולית, אלקטרונית, נסיעתית, תזוזתית? אני אומר ששוב, צריך להסתכל על השבוע הזה מהמוקד של הצמידות הזו, כן. ואת כל שאר הפעילות ביחס אליה, אלה שלבים שונים בתהליכים שהיא מייצגת לאותו זמן. אז יכול להיות שחלק מהבחירות וההכרעות, או מהאינטנסיביות הזו של האתגר וההתמודדות, אז יבוא הניסיון להוציא לפועל ויבואו איתו קצת קשיים, כי מרקורי בטלה יכול להראות שאנחנו כבר רצים מהר מאוד קדימה בראש שלנו, כן. אנחנו נוסעים כבר על 200 קמ"ש, כי אנחנו רואים את הרעיון ואנחנו רוצים, אבל שאנחנו יכולים להרגיש מתח, כן. בין האימפולסיביות הזו לבין העשייה הדרגתית ששבתאי מייצר. כן. אז מסתם זה יכול להראות על עיכובים, קשיים, בעיות בתקשורת, אז מאוד מאוד לשים לב לתקשורת שלנו. סליחה, לא שמעתי? עוד פעם תגיד? אני אומר גם דברים שיכולים להתבטא בהקשר של, נו, של ניידות, כבישים, כלי רכב. ניידות, לוחות זמנים, נסיעות. כן. אז באמת, חשוב שכולם ידעו באמת שקודם כל, כל הנושא הזה של ניווט במרחב, תקשורת עם אנשים, בין אם היא אלקטרונית ומילולית, נסיעות, תכנונים, מאוד נתון לשינוי בזמן הזה, מאוד נתוי ל... איך אומרים זה? constrictions, הכרחים שבאים מהמציאות, כל מיני תכתיבים שבאים מהמציאות, או דברים שיכולים להשתנות, ואם דברים משתנים, א', לא להתעצבן, וב', גם לקחת טיפה יותר מרווח זמן, אם עושים ככה לוחות זמנים, ובטח ובטח, אם מתקשרים איזשהו רעיון חשוב, אם עובדים על איזשהו משהו כתוב, אם עושים איזשהו חוזה, בזמן הזה מאוד מאוד לשים לב לפרטים הקטנים. בהחלט. יום חמישי כבר נראה לי יום טיפה... יותר נעים כזה, ירח בקשת, הוא אמנם עומד במרובה לנפטון, אבל הוא אחר כך עובר למשולש לשמש. מה אתה אומר על האחר צהריים ערב הזה? זה נראה לי כזה זמן שכיף להיות בטבע, כיף לא לעשות כלום, כיף להיות בחופש, יותר מהכל, זמן קצת שכחן, קצת מבולבל אולי. כן, כן. אני מאוד אוהב משולשים עם השמש, זאת אומרת, שהירח והשמש חוברים בזווית הרמונית. במקרה הזה במזלות אש, אז מן הסתם יש כן, ביטוי של התלהבות ואש של חיים ודחף להרפתקה, וכן, זה נקרא לזה ההיבטים החיוביים. אז אני כן חושב שזה זמן מאוד טוב, נגיד, באמת לצאת לטבע, לטייל, לעשות דברים עם חדבת המשחק והיצירה וההרפתקה, ולא דברים יותר מדי רציניים ומקבילים, זה יש מספיק בתחילת השבוע. כן. על אף שזה חול מועד, ואנשים יהיו כנראה, אתה יודע, בטיולים ובנופשים, נכון. באמת זמן יותר מתאים לזה לקראת הכניסה של ירח לקשת. כן. שזה מה, חמישי שישי? כן, חמישי שישי. לא, סליחה, זה רביעי חמישי, אז באמת רביעי חמישי יותר מתאימים לטיולים. שישי הירח כבר בגדי, עוד פעם. זה גם יום שהוא קצת רגיש, כי הוא יעמוד במרובה לחירון באותו יום. אז לשים לב, לא להיפגע מהר מדי, לא לפגוע מהר מדי. לדעת שאנחנו קצת בקשר עם הנקודות הפגיעות שלנו באותו יום, גם אחרים. מה אתה אומר על היום שישי הזה? כן, לא, אין ספק שהירח מגיע לגדי, ובמקרה הזה הוא נפגש עם כל החבר'ה שם, כן, לא רק מהדין השבתאי, בימים אחר פלוטו, כך. אז כן, מן הסתם זה ימים לפחות פוטנציאלית פחות קלים, עם יותר התמודדויות, גם שם נחשב מקום שהירח לא חש בו בנוח מיוחד. כן. אז כן, יכול להיות קצת תחושה של יותר קושי, יותר כובד, יותר אחריות, לפעמים קצת תחושה של ייאוש והתשה קצת שהירח מגדי,
ושוב יכולים לצוף ההיבטים של מטלות והצרכים של החיים. המציאות? על אף שזה נופל בידיים בסוף שבוע, אז כן. בטח לא כזה קיצוני. נכון. באמת יום שישי לשים לב, יום שבת, תראה, אנחנו נכנסים למשולש המדויק בין ונוס לשבתאי ביום שבת, וגם הירח יהיה במשולש לוונוס באותו יום. כלומר, הוא יהיה על שבתאי במשולש לוונוס. הוא יהיה על שבתאי במשולש לוונוס. סליחה? לא דיברנו על זה שהוונוס עוברת לשור. נכון, אפשר לדבר על זה עכשיו, נכון. אז באמת יש לנו את הצמידות למרס שבתאי באותו יום, ומשולש לוונוס. כן. טוב, משולש ונוס מאדים זה נפלא. סליחה, שבתאי, משולש ונוס שבתאי. אבל קודם עם מאדים, לא? נכון, יש גם משולש ונוס מאדים, טיפה אחר. נכון, טיפה לפני זה, צודק. זה לא, המפה לא מולי, אבל פלוס מינוס, צריך להיות גם עם זה וגם עם זה. אתה צודק, אני מצטער. האמת שזה זמן נפלא לחיזוק מערכות יחסים, כי מה שקורה שוונוס ומאדים במשולש, זה שכאילו המזלות שלהם שמטבעם הם במולות, כמו מאדים עם אוזניים או שור והקרב, פתאום נוצר איזשהו ערוץ תקשורת הרמוני שעוזר לקרב את האג'נדה של השתיים, במקרה הזה מאדים בהתעלות וונוס במזל שליטה. במזל האדמה שלה, בתור, שהיא מאוד חזקה שם, אז נראה לי שזה באמת זמן שכדאי לקדש את הקשר, את הקשר הרומנטי, את הקשר בין אישי, לחזק אותו, או ליזום אותו לכאלה שהוא לא ממש נוכח בחייהם. ובאמת הזמן שוונוס בשור זה עיקרון העונג ופולחן הגוף מאוד חזק באוויר, ויש לו חשיבות מאוד גדולה, כמובן שעדיף אולי לא להגזים, אבל זה כן זמן שהטעם חוזר לחך, והמגע יותר נעים, ויש יותר דגש על אווירה ו... אסתטיקה, הרמוניה, אסתטיקה, סיפור. אסתטיקה, יופי, אולי אפילו במידה מסוימת פשטות. זאת אומרת, הפשטות של החוויה הישירה, על אף שהרבה שברים גם אוהבים חוויה מורכבת, נגיד בהקשרים קולינריים, או מיניים אפילו, אבל יש משהו בוונוס בשור שהוא מאוד מחובר לגוף, לצרכים, לחושים, אז זה זמן טוב קצת לקדש את זה, ולהתחבר לגוף ולצרכים שלו. אז בסך הכל את השבוע... סליחה? מה אמרת? המשולש? אני אומר שבסך הכל השבוע המאוד קשה הזה נגמר באיזשהו אקורד מאוד נעים, כי אנחנו יודעים שמערכות יחסים די סבלו בזמן האחרון. היה לנו, ונוס קיבלה כל מיני אספקטים פחות נעימים, זה התחיל עם המרובע למרס, אחרי זה היה גם, סליחה, היה עוד ונוס אורנוס, נכון? כן, עכשיו הוונוס אורנוס. והיה עוד איזה אספקט, אני חושב, שבוע שעבר שהיה לא קל, אולי ונוס במרובע לפלוטו, ומערכות יחסים עברו שינויים, עברו טרנספורמציות, עברו מהפכים, היה לא כל כך קל לאנשים במערכות יחסים, וזה באמת זמן להתחיל לקשר את הדברים חזרה יחד, לגשר אותם, ולתפור את הקרעים האלה, ואולי אפילו לבנות משהו בצורה אסטרטגית. כן, בהחלט. האמת שזה אפילו בלי כל ההיבטים שתיארת, עצם העובדה שוונוס הייתה מזל טלה, קצת מגרה אצלה יותר את האימפולסיביות, את הביטוי העצמאי, וקצת פחות מתחשב בקשר, כן. והיא יכולה להעלות את הקשר קצת על להבות, וליצור קצת מאבקי אגו. וונוס בשור זה באמת תקופה נפלאה, זה חודש מאוד מאוד טוב להתחבר חזרה לפשטות שבחוויה החושית והבין אישית,
ואם נוסיף את העובדה שוונוס גם עושה משולש לשבתאי, אז זה גם מראה על רצון במחויבות, קרקע, מיסוד בקשר בדברים האלה, מיוחד שזה מגיע במפה אישית. אז יש כאילו רצון יותר, נקרא לזה, לנוח בתוך הקשר קצת, פחות דרמה, יותר להיות נוכח, יותר להתחייב, יותר כזה להוריד את המזוודות, להחליט שאתה שם, להיות יותר בוגר ושקול בעניין, יותר אסטרטגי באופי שלך. כן. יפה. אני חושב שזה מה שהיה לנו להשבוע. ואני רוצה מאוד להודות לך שלקחת את הזמן הזה לשתף אותנו מהחוכמה הרבה שלך. אני שוב רוצה להגיד לכולם שמיכאל מעביר קורסים, מיכאל מעביר סדנאות, מיכאל מעביר וובינארים בארץ ובעולם, ומאוד שווה להתחבר אליו. אולי תגיד לכולם איך הם יכולים למצוא אותך. אז קודם כל דרך עמוד הפייסבוק שלי, האתר שלי, שהכתובת שלו זה www.ofek-sky.com, ויש את כל הפרטים, כן, בפייסבוק, אפשר פשוט ליצור איתי קשר ומשלוח לי. מיכאל אופק דרך הפייסבוק כתוב באנגלית, מאוד מאוד מומלץ, וזהו, אנחנו מאחלים לכם שיהיה לכם שבוע מצוין, שנתמודד כולנו עם השמיים האלה בצורה הכי טובה שאנחנו יכולים, נעשה את ההחלטות הנכונות, ומיכאל, המון המון תודה שבאת להיות בסרטון היום ולהשתתף. תודה לך שהזמנת אותי. בכיף גדול, בכבוד. אז יאללה, להתראות. ביי ביי. להתראות.